התאמה בין תכונות החומרים לבין השימוש בהם גם בטבע. גם בטבע ניתן למצוא דוגמאות רבות המדגימות את הקשר שבין תכונות חומרים טבעיים לבין השימוש בהם. דוגמה להתאמה מרשימה בין תכונות החומר לשימוש בו בטבע היא כורי העכביש. באמצעות הכתבה המדעית שלפנינו נרחיב את הידע על הסיבים שמפריש העכביש מגופו. כידוע, העכבישים טובים מסיבים אלה רשתות, המשמשות אותם ללכידת טרף. קראו את הכתבה העוסקת בקורי העכביש.